לעבור את זה. לא. חשבתי שהצלחתי. די, לא בא לי. אני קפצתי. זה יהיה סבבה. די, לא בא לי, פשוט לא בא לי. אוקיי, די. אוקיי, קפץ לפני הזמן. אוקיי. בואי מקרד לרגע השיער. אבל קפצתי. בלרינה. קפצתי, לא בא לי, אני קופצת. אני קפצתי, וזה מעצבן אותי. די, לא. הצחקו אותה, משחק לא יודעת מה. די. משחק מעצבן. יש! כבר לא מעצבן. וואי. בא לי לצאת מהמשחק הזה, לא בא לי. זה המשחק הכי מעצבן ששיחקתי בחיים שלי. זה שלב קשה בטירוף. שתבינו שאם אתם אומרים לא, זה אחד הקלים, על מה את מדברת וזה, לא, זה אחד הקשים, אוקיי? אני כמעט אלופות הרובלוקס, לא, אני לא אלופות הרובלוקס, אבל בסדר, זרמו. די! מאיפה אני אמורה לדעת? אוקיי, עכשיו אני אדע. לקפוץ לפני הזמן, אוקיי. קודם אני הבנתי את זה. לא בא לי, אני קופצת. אוקיי. בסדר, הצלחתי. קודם. יש! אוקיי, אני טובה. 801. פטפים בלרינה בומבסטיק. פוקים בומבסטיק. אני אגיד לכם גם את השירים. מה אני אמורה לעשות עכשיו? למעלה, לא ראיתי. זה קשה. לא, השלבים האלה די לא קשים. יש! מה זה? התחלת? מה זה? לא יודעת לקרוא את זה. מה אני? די! תבינו, אני טובה די במשחק הזה. אחת. מה? אני רואה את זה טוב. היה שירים של נס וסטילה, של עוד היה בן אדם, והיה בנית לך מגדלי, היה הפול of a unicorn. Apple of a unicorn. למה לקפוץ מפה? אבל קפצתי שני. די, לא בא לי, משחק מעצבן. המשחק הזה מעצבן אותי, לא בא לי. משחק הכי מעצבן ששיחקתי בחיים שלי, באמת. המשחק הזה לא עושה לי טוב. לא בא לי, אני יורדת למטה. שבר, סיגמה בוי, אני מו, שתיניתי בוי, אני קופטת, אני מו. קודם הגעתי עד ליחוק. וואו, דמיינו, לאן הגעתי, באמת. וואי, רגע, אני יכולה לשבע שלא עשיתי כלום, באמת. כמו מאור, כלומיק. חכוי שלה. וואי, אני לא סובלת את מאור מהאח הגדול. אני אוהבת את מאי מהבנים אני אוהבת את ארז. ארז טוב, אבל אני לא רואה כבר אח גדול. לא יודעת. וואי, אני לא רואה כלום. מה זה? הנה. זה שקוף, זה קשה לראות את זה. כלומיק. מה? די! לא בא לי. אוקיי, אני קפוץ עכשיו לפני הזמן. טוב. כמעט נפלתי, ובום. נפלתי. שיט. זה מה יש לי? די.
אני לא סובלת גם את שלו. שלקה היא בסדר, גם שאני בסדר. שלקה היא חברה שלי, אוהבת אותה, אני לא אוהבת אותה, לא תודה, היא לא בקטע שלי בכלל. וזה פשוט מקודם בטעות עצרתי את הסרטון. רגע. יש לי חיקוי של ארז, אני אחנך אותה. גלידה. לא זוכרת מה הוא אמר, אבל הוא אמר משהו עם גלידה. רציתי לעשות עוד סרטון, אני לא יודעת, אני מתלבטת מה לעשות. ואני מתלבטת עם איזה שיר של חיפה, או השיר הזה שעשו לישראל. לא יודעת, אני פשוט מתלבטת. מה, אני יודעת, מכבי חיפה, אם אתם לא בקטע שלי, אתם יכולים ללכת סתם. אתם עוקבים הכי טובים בעולם. ומזכירה, ילד מהכיתה שלי עוקף אותי. באמת, אני אגיד לכם על כמה הוא על 500 עוקבים. ואתם יודעים, אני תכף אראה את הפנים, אולי, אני לא יודעת, אלא אם כן, די, מאיפה לי לדעת שזה מחליק. עכשיו, די, זה לא זז אפילו. אוקיי. פשוט יעשה משהו קצת יוצא דופן. זה מחליק. בלרינה. זה כמו שאני מחליקה על קרח. קדימה, דלת מסוגלת. בבקשה תעודדו אותי. סתם שמה נתחיל עידוד. טוב, אני אראה את הפנים בתנאי, אם אתם תגיעו לא יודעת לכמה. חכו רגע, אני אחשוב על זה מסוים. חזרנו לשחור. אוקיי, יש לי. רק בתנאי שאתם תגיעו ל-300 מנויים. יודעים מה? אני אוריד לכם את זה. בתנאי שתגיעו וואי, אני לא יודעת, אתם עוקבים טובים, באמת. אוקיי, יש לי מטרה. המטרה היא להגיע... אני אגיד לכם, רגע. 230, סבבה? 230, או שאתם רוצים שאני אעלה לכם את זה. יודעים מה? אני אעלה. בגלל שאתם עוקבים טובים. אני אעלה לכם את זה, כי אני יודעת שאתם תגיעו למטרה הזאת. הנה, אני אשאיר את 300. לא. טוב, די, מה יש לי? יש כאן חטא. עכשיו אני... אבל מה זה? זה אפילו... עכשיו. די! אוקיי. המטרה היא... רגע, אני עוצרת כל כך. די, ראיתם כמה עשיתי. אוקיי, המטרה היא... אני לא יודעת, אני מתלבטת. תכף אני אעשה דסטו אימפרס, נראה לי. שלחו לי בקשות חברות, אני אאשר לכם את זה. תכף אני אראה את מטה. אם אתם רוצים, כמובן. אם אתם לא רוצים, אתם לא חייבים. הכל טוב. באמת, אתם עוקבים טובים. טובים באמת. רק... אוקיי, המטרה היא... 250. יאללה, קדימה. תכף אני אעשה... אולי אני אעשה לכם מאחורי הקלעים. כן, אני אעשה לכם מאחורי הקלעים לסרטון הבא. כן. טוב, תקשיבו, יש לי עוד ילד מהכיתה, קוראים לו אמרי.
הוא בקושי מעלה סרטונים, אז לא יודעת, אין לי מה להגיד. אם אתם רשומים לו לערוץ, תירשמו לו לערוץ. אם לא, אתם לא חייבים. יש לי חברה. אוקיי, קוראים לה תואר. היא משחקת רובלוקס, היא היה מלא סרטונים באמת. פשוט נמחק לה הערוץ. כאילו אמא שלה הביאה לה טלפון חדש, בגלל שהטלפון שלה נשבר, והתחיל מלא בלגן. אם אתם תירשמו לה לערוץ, בבקשה, תירשמו לה בבקשה. זה יעזור לי ולה, באמת, זה יעזור לה מאוד. באמת. חברה שלי, היא תעלה לכם סרטונים מצחיקים. היא אמנם לא די! היא לא לידי. אני גם עכשיו לא מדברת איתה. לא, אני כאילו מדברת איתה, אנחנו חברות, אבל עכשיו היא לא בשיחה איתי. די! לא בא לי, זה היה מעל. יופי. וואי, תכף 1000, וזה מצולם. בקצב הזה, איזה 1000. עוד אחד. דיבור. מה זה? מה לעזאזל? אני יכולה לשבת. מי אתה? אוקיי. 1000. אוקיי, עכשיו אני צריכה להגיע ל-1100 כאילו. מתחיל להיות הרבה יותר קשה. אמרתי. חשבתם על זה קצת? אנשים פה עם שכל. וואי, די. מה? חשבתי, זה אנחנו די קשה. אוקיי, זה לא כזה קשה, באמת. די! זה כן קשה. פרטפים טראוט. טוב, תקשיבו, היום בשיעור ספורט. שיחקתי כדורגל, באמת. אני שיחקתי כדורגל, באמת. אני יצרתי 3 גולים, ככה ברצף, באמת. רגע, וואי. כולי, היד שלי, אתם מכירים את זה שאתם משחקים יותר מדי, או ש... הנה היא מתקשרת, חכו שנייה, אני אענה לה. מה אני משחקת? אני אכנס. אוקיי, תקשיבו, רגע. די, כל פעם נופל לי. די, לא בא לי. תואר די, זה מצחיק. עכשיו אני רק מדברת על חבר. אתה עשית לפעמים מצחיקים, נכון? טוב, חברה שלי עכשיו בסדרה, היא תעלה לכם סרטונים מצחיקים, והיא כאילו, היא מצחיקה רצח, אוקיי? טוב, אולי תעלה, אני לא בטוחה. תרשמו על הערוץ, היא תעלה דברים, היא קצת עוקבים, אבל היא היה לה מלא. את לא בסרטון, אני יודעת שאת לא בסרטון. אני בסרטון, את תראי את זה אחר כך. בסרטונים שאת עושה לא שומעים אותך. שומעים אותי. את רוצה? תכנסי לערוץ, תראה ששומעים אותי. אני עשיתי כמה סרטונים שאת לא ענית לי. בסדר, לא שומעים אותך, כאילו שאני מדבר, שאת מדברת איתי. כן, אבל אני מדברת, שאני מדברת איתך, לא שומעים אותך. לא שלא שומעים אותי. שומעים אותי. לא שומעים אותך. שומעים אותך. וואי, נו מה? ישמעו אותי נראה לי, לא יודעת. אני אסיים את הסרטון, אני אעשה לזה חלק 2. חלק 3 כבר. אז ביי.